עונת האביב, כתבה ריקי זקן. חיכיתי לעונה הזו, המיוחדת, העונה הזו, אשר בחוץ רוקדת, שמיים בהירים, למעלה, תכלת. שמש לא מעיקה, והרוח דקיקה. כולם יוצאים מביתם, לטייל בין הפרחים, בין העצים, המחייכים. את העונה הזו, לנשום, לעונה הזו, לומר שלום. נפזר שיר שמח לאוויר הזורח, נפזז עם כל פרח. בין כל הירוק, הסגול והצהוב, העונה הזו עושה לכולנו טוב מטוב. בין ארבע עונות השנה, החביבים, יותר מכל חיכיתי לעונה הזו, עונת האביב. אביב שמח, כתבה ריקי זקן. מהיום למחר, החורף נגמר, ראו, אביב שמח, שר. כתר על כל עץ צומח, כולנו עם חיוך שמח. נצא לגינה, נשב בין יסמין ושושנה, כי התחלפה העונה. מהיום למחר, החורף נגמר, ראו, אביב שמח, שר. כבר לא קר, ענן יקר, כל פשוש מאושר. דבורה צוללת, לחרצית, בשדה מטיילת, חיפושית. ציפורים שוות, לארצנו, הססגנית, לזמר על כל שוני. כי מהיום למחר, החורף נגמר, אביב שמח, שר.
כל פשוש מאושר. שיר חביב לחג אביב, כתבה ריקי זקן. שביל צהוב סובב רחוב, באפי ארח טוב. אבקנים שותים על גלי רוח אביבית. חרקים מעופפים סביב, כי הגיע חג אביב. צוף מתוק מבושל היטב, מזמין אתכם להתקרב. בואו להריח בעדינות מרבית את בואו של חג אביב. ענן התפזר ונפרד, ביי ביי, ענה נחמד. שמש זורחת, עיניים מבריקות פוקחת. היום כבר ארוך, השמש לא עייפה, את השמיים מקיפה. בליבי אשיר חביב, כי הגיע חג אביב. אורח פורח, כתבה ריקי זקן. אביב הגיע אליי בהפתעה, אמר הגיע השעה. אביב הגיע עם בשורה, רכה ברגליו ותקע בחצוצרה. אביב דפק בדלת וצלצל, אמר קום, אל תתעצל, צריך לקום, להסתכל. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא ליהנות מהיום הזה.
הוא אמר, הבט לשמיים, השמש מסובבת, לכולם את הראש, נטפס על צמרת הברוש. נשקיף בלי בושה על כל היום היפה, על שדות הקקאו ועל שדות הקפה. ונראה איך קל לצחוק כשהכל סביב ירוק. היום אפוקליפטוס לא מרגיש זקן ביום כזה חדש ומרענן. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא, כך אמר לי אביו, והוא לא חיכה שאקשיב. הוא סחב אותי, גרר אותי, אמר בוא נברח, לראות איך הכל צמח. השדה מצמיח שיבולים, ונעלמו השבלולים, מר חורף נסע למקומות אחרים, הירוק נחת על הערים. אביב הגיע להרים ראשי למתוח שרירים, הוא לא יכול היה להקדים, תמיד הוא בא לו בזמן, כמו כל שאר הדברים. קום כבר, רוץ כבר, בוא נצא, בחוץ יש דברים שבבית לא קורים. זה הזמן להעיף עפיפונים אל על, כי הגשם חדל. אביב הגיע, אורח פורח, כל לב בא לשמח. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא, ליהנות מהיום הזה.
בגלל שאתם שמחים. כתבה ריקי זקן. אם הפרחים שלכם נראים היום יותר ירוקים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם עברתם ליד עץ והיום הוא חייך, יש לו צמרת זוהרת, ואמרתם לו שלום, זה רק כי אתם שמחים היום. אם יצאתם לגינה ולהקת תוכים לידכם נגנה, ולא ברחו החרדונים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם בשמיים קודרים מלאים עננים אפורים, הצלחתם לראות קרן שמש מתוקה, קשת בענן תופיע עוד דקה, שלחו לה נשיקה. אל תהיו קרירים, ימים קודרים נגמרים. אם העולם בעיניכם הוא צבעוני, זה כי יש לכם חיוך על הפנים. אם היום חתול לבן וחתול שחור עוברים ומחייכים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם הצלחתם לשמוע את הלב שלכם בצד שמאל, שר שירים בקול, תשכחו מכל השאר, יש לכם לב מאושר. ואם אתם מצליחים, זה רק בגלל שאתם שמחים.